אוקיי, אז כמו שאמרתי, היום אנחנו מדברים על הנושאים האלה. אז בואו נתחיל ברקע. כשאני מתכוון לרקע, אני מתכוון למה שקורה מאחורי, מן הסתם, האובייקטים שלנו. כבר בפעמים הקודמות שכבר עבדנו על זה, אז אפשר לראות שנתתי פה איזשהו צבע שהוא באמת מאוד מאוד נמוך ברוויה שלו, מאוד בהיר. אוקיי? אם אתם לא, הסטאפ שלכם לא נראה ככה, תעברו פה ל-HSB, בהמבורגר. ולמה עשיתי את זה? כי אני רוצה בעצם שהרקע ייתן לי איזושהי אווירה, וחס וחלילה לא יגנוב לי את עצומת לב. וזה נושא חשוב, כן? כי אנחנו מדברים פה בעצם בשורה התחתונה על קונטרסט בין האובייקטים שלנו לבין מה שקורה מאחוריהם. אז אם אני טיפה יעלה את הסטוריישן, אפשר כבר לראות שאנחנו, שהרקע טיפה נלחם לנו באובייקטים. וגם בגלל שהגוון שלו די דומה לאובייקטים עצמם. זאת אומרת שאם אני טיפה אשחק אולי עם הגוון, אתן פה גוון שהוא אחר לגמרי, עדיין הוא רווי, והוא, אפילו שהוא ב-20%, הוא רווי טיפה יותר מדי, והוא גונב לנו את ההצגה. אז אנחנו תמיד, לא תמיד, כן? אין דבר כזה תמיד, אבל... לפחות בדוגמה שאני עובד עליה היום, קחו בחשבון את העניין הזה של מי תופס לי את תשומת לב ומי עולה בהיררכיה, בדרך כלל דברים שהם רבועים וכהים, אם אנחנו על רקע לבן, כן? תפסו לי את ההיררכיה ועלו בהיררכיה, תפסו לי את תשומת לב הכוונה, ודברים שהם יותר בהירים ופחות רבועים, ילכו אחורה בהיררכיה ויפנו את הבמה ל... למה שאנחנו רוצים לכוון, את העין של הצופה אליו. אז אני יכול להישאר על אותו גוון שהייתי בו, וברוויה הזאת. ואפשר קצת לעשות משהו יותר מעניין עם הרקע. קודם קצת שיחקתי, אז הוספתי פה איזשהו שם קווי מתאר נחמדים כאלה. קודם כל אפשר טיפה גם לשחק עם הצורה הזאת, לעשות אותה טיפה יותר דינמית אולי. וגם כשאני עובד פה עם הידיות וכל זה, אני תמיד שם לב שאני לא מגזים, שאני לא טיפה מותח יותר מדי, ואז נוצרת לי הזווית הזאת, כן? זה ניואנס כאילו קטן, אבל אני חושב אבל ששווה לדבר עליו באמת, על לא למתוח יותר מדי, אלא להיות עדינים באמת עם, עם כל העבודה פה עם הידיות. אני מזכיר שהתחלתי בכלל מצורה של עיגול בקטע הזה. אז סתם בואו נעשה לנו איזושהי צורה מעניינת אולי, משהו כזה. נניח. זה נגיד פחות נראה לי טוב, שיש את הקו הזה, אז אני גם, אני שוב אגיע לנקודה. אני טיפה נמתח אולי, אקבל פה מעבר יותר חלק. אוקיי. וגם פה רגע נסדר אולי ככה. זה לא באמת חשוב. אחלה. אז, מה שאני עושה כרגע, אני פשוט רוצה ליצור איזשהו קו מתאר כזה נחמד מסביב, להוסיף קצת לרקע שיותר מעניין, אז קונטרול C, קונטרול F, שכפלתי במקום, ואני מגדיל דרך, ספציפית דרך הנקודה הזאת, כן? בגלל שהרקע יושב ככה בצורה ישרה על, על הרצפה שלנו, אם עכשיו אני בעצם אתפוס את האלמנט הזה ששכפלתי, ואני אגרור אותו ואגדיל אותו מכאן עם שיפט כמובן, תראו, הוא גדל בצורה פרופורציונלית כלפי מעלה, אבל הרצפה נשארת בעצם באותו מקום, וזה גם משהו חשוב שיכול לעזור לנו ולקצר לנו תהליכים בעבודה. אז הגדלתי ככה את הרקע ואני לוחץ שיפט X, שזה כמו ללחוץ על החץ הקטן הזה, בעצם החלפתי בין המילוי לקו מתאר, עכשיו יש לי קו מתאר, ואני יכול לעשות את זה עוד פעם, Ctrl-C, Ctrl-F, שוב פעם הגדלתי, וכבר זה נראה נחמד. אפשר לסמן אותם, להעלות פה את הסטרוק, לתת לו טיפה יותר משקל, להוריד ל-2, ולתת פה אולי איזשהו קו מקווקו, פשוט לחצתי פה על סטרוק, מסמן את הדש ליינס, ומתיישר פה על הגאפ, מתחיל לעלות. מתחיל לשחק עם החץ למעלה במקלדת, אנחנו לא כל כך רואים מה קורה עכשיו, בואו נתקרב. אנחנו רואים פשוט את, את
הקווים, את הרווח בין הקווים נבנה. ובגלל שכל השפה שלנו פה היא עגולה, אני גם רוצה שהקווים עצמם לא יהיו ככה חתוכים בצורה חדה. אני יכול לסמן, ללכת לסטרוק ולסמן ראונד. ועכשיו הם ככה עגולים. אז אני יכול טיפה אולי להוריד את הדש, שזה האורך של הקו עצמו, אולי גם להוריד טיפה את את זה, ונניח שאני מרוצה מזה. וטיפה יותר דק, 1.5. אחלה. אז זה בגדול מה שרציתי להגיד לכם על רקע, גם עניין של מן הסתם כמה הוא תופס לנו את עצומת לב, או כמה הוא באמת נטמע ונותן לנו איזושהי אווירה. אז זה הרקע. עכשיו עניין של גיוון. מה זה אומר גיוון? אם עכשיו אני רוצה ליצור איזושהי סצנה שהיא טיפה יותר באמת עשירה בפרטים, נכון? אז אני יכול כל פעם לבוא ולנסות ככה להמציא את עצמי מחדש ולהוסיף עוד איזשהו צמח ולחזור להשראות שלי ולקח משם השראה, נכון? זאת גם דרך, זה מה שעשינו עד עכשיו. אבל אני רוצה לדבר על מצב שבו אנחנו רוצים טיפה להתייעל עם הזמן שלנו ורוצים קצת להאיץ את התהליכים לפעמים. אז לצורך העניין אני יכול לקחת את כבר משהו קיים בתוך הסצנה ונסות לגוון ממנו. זאת אומרת, אני אשכפל את את העציץ הזה, הצידה. בואו נרחיב לנו פה את את הרצפה שלנו. וגם את הרקע, מן הסתם. יכול לסמן, והפעם פשוט עם הפינה הזאת. עם תוח, ככה אני שומר על זה שזה מקובל לרצפה. וגם בהחלטה שלי של הקומפוזיציה הזאת, אני ארצה באמת שהרקע יהיה ככה באמצע, אבל שהעלים, אולי חלק מהצמחים ככה יצאו ממנו. אולי יצאו, אולי אני אבחר טיפה להנמיך אותו אפילו, לאזור הזה. אם אני לא בטוח ואני לא רוצה ככה למחוק את מה שקורה כאן, אני תמיד יכול לתת איזשהו פתרון עקיף, לסמן איזשהו מלבן לבן, רק לבינתיים ככה, שיסתיר לי את מה שקורה כאן, כדי לבחון את זה. אולי אני ארצה להישאר ככה. כדי שבאמת הצמחים יצאו קצת מסביב. אז בואו נחזור למה שהתחלנו לדבר עליו, על גיוון. אז נניח ואני רוצה לשנות את מה שקורה כאן. אני קודם כל מסתכל על מה שקורה, מסתכל על האלמנטים. אני יכול להיכנס פנימה בדאבל קליק, לבודד בעצם את האלמנט, נכנסתי לתוך הגרופ, ואנחנו רוצים להימנע מחזרתיות. זאת אומרת, העין שלנו בתור מעצבים וגם בתור צופים שהם אולי לא מעצבים, אנחנו אשר נזהה דברים שהם נראים אותו דבר, נכון? כמו הזיגזג הזה כאן וכמו הצורה של העלים. אז אנחנו רוצים להימנע מהחזרתיות. קודם כל אני אמחק את זה. גם הצורה עצמה של הקד יכולה להשתנות, אבל כל העניין הוא לא להשקיע עכשיו הרבה זמן בלעשות דברים מאפס, אלא לקחת את הדבר הקיים וטיפה לשנות אותו, כדי שהוא יקבל מראה אחר, תחושה אחרת אולי. וכבר יש לנו פה קד שנראה אחרת, נכון? התחלנו מאותו קד, עברנו לזה. בואו נוסיף לו אולי איזושהי סוג של טקסטורה, גרפית, מה שנקרא. אז אני יכול לצייר פה איזשהו עיגול, טיפה להבהיר אותו, ולשכפל אותו גם, וקצת להגדיל, ולשכפל, אולי להקטין הרבה. ולשכפל ואולי להפוך עם שיפט איקס, להפוך אותו בכלל לקו מיתר כזה. ותראו איך אני עובד עם צורה אחת, ואני יוצר פה גם עוד איזשהו גיוון, בפנים, על בסיס הצורה האחת הזאת. ואני קצת אסדר פה את הדברים. ממש רוצה שכל צורה תהיה בגודל אחר. ככה יהיה לי יותר מעניין בעין. כבר יצרתי פה איזשהו משהו, שנראה אחרת. עכשיו לעלים. קודם כל, אני רוצה לשנות להם את הצבע. אנחנו רוצים להימנע אותו מחזרתיות, אז אני פשוט מסמן אותם, והכי בקלות שיש, ניגש לריקולור, הולך לאדיט, זוכר לנעול את היחסים, ופשוט נשחק פה עם הגוון, רק עם הסליידר,
של הגוון. אז נניח משהו כזה. כבר יש לנו גוון שונה. עכשיו הצורה של העלים. מן הסתם היא מסודרת באותה צורה, כמו כאן, והגודל שלהם הוא אותו גודל. אז בואו נחשוב טיפה יצירתי איך אנחנו משנים את זה. אז במקום עכשיו להיכנס ושוב לעבוד עם פנטול, אנחנו רוצים להיות טיפה יותר זריזים, אז אני יכול פשוט למתוח אולי מהצד, אולי אם אני אחזיק שיפט אז משתי הצדדים ביחד, מתחתי את הצורה של העלה, אולי אני ככה יכול לדחוף אותו למטה, מקבל איזשהו עלה שיותר ככה רחב, שוב פעם אני אגדיל אותו, ואקטין מכאן, עלה שהוא רחב, אקטין אותו פרופורציונלית, אולי בכלל כל השיח הזה יהיה של עלים רחבים ונמוכים בכלל. ואז אנחנו נקבל משהו שהוא אחר. וזה פשוט דברים שהם קורים תוך כדי עבודה. לא תכננתי עכשיו, לא יותר מדי חשבתי על זה. אני מגיע ופשוט מנסה כל מיני דברים. יכול להיות שהייתי מנסה את זה וזה לא היה נראה הכי טוב, אז הייתי מנסה משהו אחר. אז זה הרבה גם תוך כדי איזשהו גם אלתור כזה. עברתי את העלה אחורה, אני אתן לו צבע יותר כהה. העלה הזה גם נרחיב אותו, נקטין אותו, נמקם. נמקם אותו כאן אולי. בואו ניתן פה גם משהו יותר טיפה מעניין. אז טיפה אני אזיז לצדדים אותו. ואותו, מה שאני עושה, אני לוחץ, בעצם אני מסמן אובייקט, לוחץ R ל-Rotate, קליק אחד כדי לקבוע לו את הנקודה, שסביבה הוא מסתובב, הציר, ואז לא משנה איפה אתם לוחצים, אתם פשוט מזיזים. אוקיי? אז זה גם איזושהי שיטת עבודה מהירה, טיפה לסדר דברים, לסובב אותם, אולי אני לא רוצה את הרווח הקטן הזה, שיש לי פה, אז תוך כדי אני משנה. ומסדר את הדברים. ופשוט תוך כדי מסתכל איך הדברים נראים בעין. וטיפה מקהה כי זה מאחורה. זה אולי אפשר טיפה להרחיב ככה. ולהקטין. משהו כזה. שוב אני דואג שלא יהיו לי רווחים יותר מדי. קטנים כאלה, רווחים כאלה אני לא כל כך רוצה, כי מרחוק הם יכולים טיפה גם להיראות לא טוב, אז אני כן ארצה לדאוג אולי לסדר כזה, ובאופן כללי אני טיפה אנמיך פה את כל העניין. אם העלים מתחילים לצאת לי מהצדדים, אוקיי, נניח ואני רוצה ככה להנמיך, אני יכול קודם כל להקטין הכל, סימנתי עכשיו את כל העלים, אני מקטין מהמרכז, הקטנתי מהמרכז, קיבלתי פה איזשהו משהו שנראה אחר לגמרי. אתם מסתכלים על שתי הדברים האלה ואתם אומרים, וואו, זה אותו דבר. לא, אולי אם תתעמקו אתם תגידו, טוב, הצורה פה מזכירה את הצורה כאן, אבל כל כך כבר שינינו את זה ושיחקנו עם זה, שהדברים פה נראים כבר אחרת. אז זה העניין של גיוון. עברנו פה איזשהו גיוון. שאלות? עד עכשיו? משהו שבא לכם לשאול. רק איפה, כששינית את הצבעים, אז על מה לחצת, נפתח לך איזשהו חלון של נעילה? כן. בעצם, הנה, שוב אני אסמן רק את העלים. לחצתי כאן למעלה, יש לנו את ה-Recolor, זה הגלגל צבעים הזה. Recolor Artwork, אני לוחץ עליו, ואז בעצם אני רואה את כל הצבעים שמופיעים לי, בבחירה שלי. בחרתי כרגע רק את העלים, אז אני רואה את הצבעים הירוקים האלה. דרך אדיט, אם אני ניגש לאדיט ונועל את הפרופורציה ביניהם, זאת אומרת שאם יישארו באותה פרופורציה, זה יותר בהיר, זה יותר כהה, אני יכול להחליק את הגוון פה, ולעשות לי צמח סגול בכלל. סבבה? כן, תודה. אוקיי, נחזיר אותו שיהיה ירוק, שיהיה יותר אחיד פה. ואפשר לקרב, את זה אפשר טיפה להקטין חזרה. נחמד. אז הנה הסצנה שלנו כבר מקבלת צורה.
הופ, רגע, רציתי רק להקטין לא את המלבן, אלא את זה. אז אני מקטין את זה, יכול גם לדאוג שהוא יהיה מרוכז, אז אני בוחר אותו, בוחר גם את הרקע, עוד קליק אחד, מסומן, הוא נהיה key object, אני ממרכז. אוקיי, אז דיברנו על גיוון. עוד דבר נחמד שאפשר לגוון פה, עשיתי את זה מקודם פשוט, אולי ראיתם. שוב פעם, עיגולים. אני יוצר פה כמו איזשהו פרי. יש לנו פה פירות אולי, על הדבר הזה. וגם פה כשאני עובד, אני לא פשוט משכפל את העיגולים ואומר יאללה, הנה פירות. לא. יצרתי עיגול אחד, אחרי ששכפלתי אותו, אני מקטין אותו פה. וכאן אני אולי בכלל אקטין אותו. אני רוצה ליצור עוד פעם איזשהו גיוון גם בתוך, אפילו זאת אותה צורה, אני יוצר גם כאן איזשהו גיוון, שהדברים יהיו תמיד מעניינים. זה קצת גדול. וגם כאן. עוד דבר, אני יכול לקחת את זה קדימה גם. גיוון יכול להיות גם ברמת הצבע. אז יש לנו גם ברמת הצורה, הגודל כאילו. ברמת הצורה דווקא לא, כי הכל עיגולים, אבל ברמת הגודל שלהם. אולי גם ברמת הצבע. אז יש לנו פה מקדימה וזה בעיר, אז זה יכול להיות בעיר. החבר'ה פה שנמצאים באזורים האלה יהיו טיפה יותר קהים, אני יכול לקחת את הברייטנס למטה. ומה שכאן, אולי טיפה יותר קה. וזה אולי יותר בעיר. אולי לא כל כך. וגם עוד איזשהו גיוון, מאוד מינורי, כן? אבל אולי פחות שמים לב לזה, אבל הבנתם את מה אני מתכוון. אוקיי, בואו נעשה עוד דבר אחד שפתאום נראה לי כזה, וזה טיפה פנייה. אוקיי. אז דיברנו על הרקע, דיברנו על גיוון, בואו נדבר על דבר אחרון היום, לפני שאנחנו גם נתקדם בשיעור הבא להצללות, בואו נדבר טיפה על כיוון אור. כרגע הסצנה היא די ניטרלית מבחינת ההצללה שלה. קבענו איזשהו חוק שמה שנמצא אולי מקדימה, יותר בהיר, אז אני יכול לדמיין שהתאורה אולי מגיעה מקדימה, מהכיוון שאני מסתכל על הסצנה. אבל זה הזמן בעצם לבחור איזשהו כיוון של אור. אז אני יכול להגיד שהאור מגיע מצד שמאל למעלה, נכון? מהחץ שציירתי. ואז אני מתחיל להצליל את הדברים אחרת. אני יכול להגיד שכל מה שנמצא בצד השמאלי יהיה יותר בהיר, מה שנמצא בצד הימני יהיה יותר ככה כהה, חשוך. קצת כמו שקורה כאן. וזה ממש תלוי בי ותלוי בכם, לצורך העניין, בתור היוצרים של הדבר הזה. ואני חושב שאנחנו ננסה ללכת על משהו טיפה מעניין. אנחנו נלך אולי על, נראה איך זה יתאפשר, כן, אבל על כיוון שהוא כאילו באמת מהכיוון שלנו, אבל עם זווית. זאת אומרת, לא ישר, זה לא שעכשיו יהיה לי איזשהו, נגיד אני עכשיו מצייר פה את הצל של הצמח הזה, אם באמת התאורה הייתה באה ממש מקדימה בפרונט, רגע, יכול שוב לדגום את הצל, טיפה להקרות אותו. סתם בשביל להסבר, כן? אז נניח והיינו מסתכלים ישר מהפרונט, אז הצל היה מוטל על הקיר, נניח וזה קיר, כן? אני רוצה שנעשה משהו טיפה אחר, שאולי הוא יהיה בזווית כזאת אולי. חשוב על זה עוד. אבל כדאי אולי באמת לצורך התרגול, שאני חושב על זה, באמת לבחור איזשהו כיוון, שהוא יהיה כיוון משמעותי, כדי שהדברים יהיו ברורים יותר. אז כן, תוך כדי שאני גם מדבר, אני חושב, אז כן, אנחנו נבחר איזשהו כיוון, ובעצם נטיל את הצל בהתאם אליו, ונצליל את האלמנטים בהתאם לכיוון הזה. אז יכול להיות או משמאל לימין, או מימין לשמאל, אנחנו נחשוב על זה עוד.
אוקיי, זהו. זו בגדול, זה מה שרציתי לעבור עליו היום. מקווה שהיה לכם מעניין. שאלות לגבי זה? מוזמנים לשאול? אוקיי. אחלה, אז אני מסיים לנו את ההקלטה להיום, ומחר אנחנו נמשיך באמת לעניין של הצללה גרפית טיפה, כדי שיהיה לנו באמת אימג' יותר מעניין. איך מחר את הכל בשישי? נכון, בבלתי. היום יום חמישי בכלל, אז ביום ראשון. טובה. בודקת לגמרי. בראשון אנחנו נמשיך. אז כמו שהתחלתי להגיד, ניתן פה איזושהי באמת הצללה גרפית, קודם כל. וקטורית, מה שנקרא, התכוונתי להגיד. וכשנעבור לפוטושופ, אנחנו ניתן הצללה שהיא לא וקטורית, שהיא יותר אולי באמת קרובה למה שאנחנו רואים בדברים כאן. אחלה. אז זהו להיום.